Shadow, Rafa Khalil, Moussenko, الكدور لحسين صالح, نبي تامر فوق, الكدور بفيل. فهني نوف هجليل مصلحة بقوات هنفا لو توفا شيل هشوير يزن حواد بكيتا هايش ما أخريها نجيخا المول شعر خسوف زلو زلو كامل شيل أخشاب أبو راس يعليه تقدور يشل أقباط إيمان ينوت أبو راس معليه فكدور بمشكوف اسماعيل ريان مدبيك تا كدور لمشكوف خسرات مازال شفرام بمسخه مسبار 10 شيل شفرام ريان فرود الكيتا معنا مشكوف ايزو ازدملوت شيل الحسن كيتا ומסתבכת שפרעם, יכולה לספור עכשיו, זו הזדמנות, אלס המקומות של קדימה! אבל מאלה מגייס את כל היכולת שלו כדי להציל. יופי, יזן נוסר עושה התקפה טובה, ואלי הביתה מרחוק ועדיפה, הכדור עדיין מסתובב לו! 23 דרבינוביץ' איזו עדיפה אומללה של יזן עוואד. לבנון. כדור טוב, וכדור ברשת. איזה יופי של כדור של לבנון. מכניס אל תוך הרחבה. והשער הזה הופך לתפוסה של שפרעם. מתגמל אתכם בשער. הבחור הזה נדיר בחוש הריח שלו, וזה כבר 4-0. יופי של שער של אלון בוזורקי. ביהדוף זה האנדררייטד הגדול ביותר של כדור עונשין מ-11 מטרים ברקמן והשידור אליכם כי אתם מצפים אולי לדרמות בדקות הסיום ואצלנו זה מנוי וגמור שמחה בסיום